היום 7 בספטמבר, ולא האמנתי שאני אגיע לתאריך הזה שהקייק עדיין מטייל לו בסלון של הבית. אז אתמול, כדי למלא קצת את הזמן ולא להשתעמם, הוספתי לו שכבת אפוקסי נוספת, והיום בבוקר, להפתעתי, הגיעו האביזרים שעיכבו את כל הבנייה. האביזרים הם אלו שמחברים אליהם את הבנג'ים ואת חבלי הסיפון. אז היום נעשה מצגת של כל מה שעבר עליי עם אביזרי הסיפון שכל כך הרבה זמן עיכבו אותי. אז במשלוח הראשון, לפני כבר למעלה מחודש, הזמנתי עדיות אחיזה עם אביזר שמותח את הידיות אליו כשהם לא בשימוש ומאפשר להצמיד אותם לסיפון ושלא ידלדלו במים. האביזרים הבאים שהזמנתי לפני חודש באותו משלוח זה התופסנים של הבנג'ים, אומגות פשוטות מפלסטיק, ומצאתי איזה פטנט יפה, תושבות מתקפלות למשות. כשחותרים התושבות האלה מקופלות, וכשחונים רוצים להניח את המשות, מרימים אותם כלפי מעלה והם אוחזים את המשות. אבל אלו לא הייתה הבעיה. הבעיה הייתה עם האביזרים של הבנג'ים. אז ההיסטוריה היא די ארוכה. האביזרים האלה הם טובים והשתמשתי בהם עד היום, אבל הם בולטים מהסיפון ומאוד לא דקורטיביים. והחלטתי אחרי כל כך הרבה עבודה שלקייק שלי מגיע משהו קצת יותר יפה. אז הניסיון הראשון היה לצלצל לאנדי קיי, לנייג'ל, ולבקש ממנו אביזרים שקועים כמו שיש לו בגרינלנדר. תומר סבג ניסה פעמיים לכתוב לו אימיילים, ניסה לצלצל לשני טלפונים, ניסינו לחפש את פיל בעזרתו של קארל, אבל אנדי קיי יוק, כמו מלטה יוק. אין שום תשובות, תיבת הדואר מלאה. אחר כך גילה תומר אביזרים שמיועדים למעשה לסרפבורד. הזמנתי את האביזרים האלה אחרי הרבה התכתבות, וכדי שיגיעו מהר ניסינו שהדודה של תומר תשלח לנו אותם, אבל היא לא כל כך רצתה, או תומר לא רצה לבקש ממנה. אני הזמנתי אותם, שלחתי כסף, האביזרים הגיעו לחברה של אחותי בארצות הברית, ודקה לפני שהייתה אמורה לשלוח אותם, גיליתי באינטרנט משהו מעניין. חברה שוודית שנקראת ויטודן, שמייצרת אביזר מאוד יפה. זה האביזר הזה. היתרונות שלו על האביזרים של הסרפבורד זה שהמוט נירוסטה, הוא עשוי מנירוסטה כמובן, לעומת המוט שלהם שעשוי מפליז ומתחמצן במין חלודה ירוקה. דבר שני, הם נראים הרבה יותר יפה. פלסטיק קשיח, השוליים העליונים מאפשרים להדביק אותם עם סיקה, זה חוץ מהדבקת האפוקסי שאני אעשה מבפנים. אז החברה הייתה מאוד בסדר, וכמו שוודים הם שלחו לי את זה עוד לפני שהכסף הגיע אליהם, ולהפתיע את תעתי הרבה קיבלתי אותם 5 ימים אחרי שביצעתי את הוראת התשלום. האביזרים גם לא כל כך יקרים, 20 אביזרים עלו לי משהו כמו 250 שקל. אז עכשיו יש לי הרבה עבודה להתקין את כל האביזרים, זה בערך כמו להבזר מטוס F-16. אני צריך להדביק את הרימים של ההדשים כאן, שאני אעשה את זה עם סיקה, גם הקדמי, גם האחורי. לגוף אני צריך להדביק את הסקג, שזה גם אני אעשה עם סיקה, ועוד איזושהי הגנה של פיברגלס שעוטפת את הבית של הסקג, ואני מתחיל באמת לראות את הסוף. אלו הסימונים עבור כל האביזרים של הסיפון, הייתה לי הרבה התלבטות לגבי מיקומים שלהם ועד כמה לתת חבלי אחיזה ובנג'ים, ובסוף החלטתי להיכנע לאספקט הבטיחותי
ובכל זאת לתת יותר ממה שחשבתי בהתחלה וממה שיש בסירה הנוכחית שלי. נדבר רגע על המקדח ועל איך שומרים שהקידוח לא יתפספס. אז כמו שאתם רואים, למקדח יש חוד במרכז. החוד הזה הוא הכניסה הראשונה לתוך העץ, ולכן עדיף שהוא יבוצע לתוך חור קטן בקוטר מילימטר, כדי שימצא את דרכו בדיוק ולא יתחלק על העץ החלק עם האפוקסי. אחרי שהחוד תפס, יש עיגול פנימי, הדבר הזה. אני אצלם את זה מכאן. העיגול הזה יוצר קידוח בקוטר בערך של סנטימטר, והקידוח הזה זה תפיסה שנייה לתוך העץ. די קל לקדוח אותו. מה שצריך להקפיד זה שהסימן שהקידוח מותיר על העץ יהיה עגול ולא רבע עיגול או חצי עיגול. צריך להטות את המקדח כדי שהזווית תהיה ניצבת לעץ, ואז יוצרים עיגול שלם. אחרי שהחצי סנטימטר הזה נכנס לתוך העץ, מתחיל הקידוח יותר בעייתי עם הדבר הזה, עם הקוטר הגדול, שקודם המקדח חורץ עם הקצה הזה עיגול בעץ, וממשיך ללכת בתוך העיגול הזה, ואז עוד פעם צריך להקפיד שרואים שהמקדח מצייר על העץ עיגול שלם, ולהטות אותו מצד לצד כדי שהעיגול יהיה שלם ולא חלק עיגול. זה דבר ראשון. אחר כך מתחילים להיכנס לתוך העץ, ואז צריך הטיות קלות מאוד של בערך מעלה שתיים לכל היותר, כי המקדח קשה לו לתפוס שכבה שלמה בעץ עם הדבר הזה, עם החוד הזה. דבר נוסף, צריך לחכות בין כל שניים עד שלושה קידוחים שהמקדח יתקרר, כי הוא מתחמם מאוד וזה יקהה אותו, וזה גם כן לא תורם לקידוח וגם מקלקל את המקדח. מפעם לפעם לבדוק גובה בעזרת האביזר עצמו, לראות כדי לא לקחת סיכון גדול מדי, ניסיתי את הכלי הזה עם לוח דיק, לראות איך הוא עובד. אז התחלה של הקידוח יוצאת טוב, אבל כשממשיכים לקדוח, הנה אתם רואים, חורבן שלם. הסיבה זה שהקצה, האמצעי שלו, השפיץ הזה, החוד, ברגע שהוא יוצא מהחומר כלפי מטה, למקדח אין במה לאחז, אין לו כיוון והוא מתחיל להשתולל. ניסיתי כמה פעמים ואני רואה שיש בעיה עם זה. אני מנסה עכשיו פתרון שייתכן ויפתור את זה. למה אני חושב שהפתרון הזה עלול להיות מוצלח? כיוון שהקצה של המקדח, האמצע שלו, ברגע שהוא גומר את החומר של הסירה ועובר דרכו, הוא יתחיל לחדור לחתיכת הדיקט הזאת והיא תשמור על הכיוון שלו, ואותה אני אשאיר גם לאחר כך. ומסביב, במידה וזה יצליח, אני אוסיף עוד אפוקסי מעורב בסיליקה ג'ל וינסה אפילו לאטום עם בד כל קידוח. ובכן, הניסיון הקודם לגבי שיטת קידוח עם חתיכת דיקט מודבקת מתחת לדיקט לא צלח, לכן החלטתי לייצר מין כוסיות מדיקט, משהו כזה, להדביק אותם לתחתית הסיפון, לקדוח בסיפון קידוח שיעבור גם אותם אבל לא עד הסוף, ואחר כך להכניס אליהם את הדבר הזה. המשקל שחישבתי לכל יחידה כזאת, כולל החלק הזה מהפלסטיק, זה משהו כמו 25 גרם, וזה יוסיף לי משהו כמו 400 גרם לסירה, אבל הפתרון נראה טוב והוא גם ישפר את האיתום. כאן אתם רואים את עיגולי הדיקט 14 מילימטר שביצעתי כדי לבצע בתוכם חורים עבור האביזר הזה, תופסן של חבלי הסיפון. השיטה שעשיתי את זה כדי לדייק במיקום שלהם היא קודם כל קדחתי חורים בקוטר מילימטר בכל אחד מהמרכזים של האביזרים האלה, ובאביזרי העץ הדיקט, האלה קדחתי חור במרכז, אבל לא חור שעובר את הדיקט מצד לצד אלא נכנס בערך לעומק של סנטימטר אחד. לתוך הדיקט הזה תקעתי חוט נחושת בעובי מילימטר,
ככה. החוט הזה זה פשוט חוט חשמל שקולף מעטה הפלסטיק שלו, והוא בדיוק בעובי מילימטר, ותקעתי את זה ככה עם החוט לתוך החור שבסיפון. על ידי זה קיבלתי דיוק במיקום ומרכוז של העיגולים האלה, כי אסור לי לסטות במרכוז, כי עשיתי אותם לא הרבה יותר גדולים מהאביזר הזה. דרך סנטימטר קוטר יותר גדול. הרעיון הוא שאני אעשה את הקידוח מהצד השני של הסיפון, מהצד החיצוני, המקדח שהראיתי לכם קודם, לא יעבור את כל עובי העיגול הזה מהדיקט, אלא יעצר בחצי סנטימטר קודם. על ידי זה א', העיגול הזה יישאר אטום למים, כמובן שאני אמלא אותו באפוקסי לפני הדביקת האביזר הזה, והקידוח יצא מדויק, היות והחוד של המקדח, החוד המרכזי שלו, יהיה לו כל הזמן תפיסה לכל אורך הקידוח. אסור בשום אופן שהמקדח יעבור את כל עובי העץ, כי אחרת הוא מתחיל לסטות מהמקום והורס את הסיפון. עד עכשיו העבודה הולכת בסדר, למעט קידוח אחד שיש לו תקלה קטנה, המקדח קפט קצת, אבל למזלי האביזר מכסה את השוליים של הקידוח, תכף תראו, ולא יבחינו בזה. מה שאני עוד ממליץ זה לקשור את הסיפון אל הרגליים שמבצעים את הקידוח, כדי שהעץ לא ירטוט, זה גם יכול לגרום לסטייה או קפיצה של המקדח. לגבי הקידוח, עוד הערה קלה, לא ללחוץ על המקדח חזק, לעקוב כל הזמן אחרי השכבות שהוא מריד. עכשיו את האיבועים שעשיתי מתחת לסיפון, מלמטה, כדי לאפשר קידוח עמוק שיחיד את האביזר, עשיתי מדיקט 14 מילימטר. אחרי שקדחתי, עדיף לעשות את זה בחתיכות של עץ, עץ מלא ולא בדיקט, כי המקדח שהוא נכנס כל פעם לשכבה חדשה של דיקט, הוא יוצר איזושהי קפיצה קלה שיכולה לעשות נזק. 11 לספטמבר, הסיפון מורכב עם כל האביזרים עליו. האביזר מעניין שגיליתי זה תופסנים מתקפלים למשות. מה שאני צריך עוד זה להדביק את האביזרים עם אפוקסי, אבל החלטתי שקודם אני אעשה את עבודת הלקה, ואחר כך אני אדביק את האביזרים.